שלום לכם צופים יקרים וברוכים הבאים לעוד פרק של הסדרה המטומטמת הזאתי, כן? מה זה הדבר הזה? שנייה, שומעים אותי טוב? כן. אז הסדרה המטומטמת הזאתי, אז בואו נמשיך. היום נראה לכם איך תדעי, לא תכננתי איך לעלות סרטונים ליוטיוב ואיך לפתוח לך ערוץ. אז אתם עושים לכם חשבון בגוגל, יש לי את זה. אתם הולכים ליוטיוב, לכם זה הרבה יותר קל כי פשוט יש אינטרואים. אני צריך ממש לבדוק, לכם זה כבר יהיה מכוון והכל, זה לא ככה, אני צריך ככה ללחוץ. זהו, פתחתי ערוץ לגמרי שלם. עכשיו, השידור הראשון שאני עושה, זה נגיד מחר זה, אני בוחר, נגיד אני רוצה שיעלו סתם סרטון כזה, לא ייתנו לי. עכשיו בעצם אני הופך את הסרטונים של קמטזיה סטודיו 8 לסרטונים שאני אוכל לעלות אותם. מה אני עושה? אוקיי, אז אני נכנס לקמטזיה, אני אכנס לקמטזיה סטודיו 8, זה רקורד. נו כבר, אוי יופי. אוקיי, אז נכנסתי, אני עושה פתח באמצעות פנקס רשימות. טוב, שנייה אני חוזר אליכם. אוקיי, אז חזרנו אליכם אוקיי, אז איך אני עושה את זה? נניח שנייה. רגע, הנה, זה. עכשיו אני גורר את זה לפה, מובי, דסקטופ. אוקיי, אז אני נכנס לקמטזיה. אוקיי, נכנסתי. שנייה. מקטינים את זה. קצת. טיפונת. אם זה יהיה לכם על זה, אז אתם מעבירים את זה לזה. עכשיו אתם גוררים את הסרטון. קופי ואז yes. open. טוב, שנייה. לא נותן לי, למה לא נותן לי? אוקיי. אני רוצה no. אוקיי, no. טוב. הנה. אוקיי, לקחתי נגיד את הסרטון הזה. עכשיו ערכתי אותו והכל. עכשיו אני הופך אותו לסרטון. אני עושה next. אני עושה שזה יהיה על HD או שזה יהיה מיועד לפלאפונים שגם המחשב יכול לראות את זה, אבל בייחוד די גרוע. אז אני רוצה שזה יהיה MP HD only up to 720p. אז אני לוחץ על זה ואז עושה next ואז finish. אם אתם רוצים שזה יישמר לכם, אתם מחליטים. אני לא אעשה את זה עכשיו. ואז הוא בעצם אני עשיתי את זה כבר, אז אחר כך יפתח לכם כל הקבצים האלה. לא יודע מה סקין עושה פה, משהו מאלה. אוקיי, יפתח לכם תיקייה כזאתי ואתם רואים antiled.mp4 וזה בעצם הסרטון. עכשיו איך אתם שמים אותו בקבצים? עכשיו אתם נכנסים לזה, הנה העברתם, ועכשיו הוא טוען לכם מלא זמן. זה יהיה לכם אוקיי, תיאור, סתם נגיד נחרבש מה שאתם רואים, עושים מה שאתם רוצים. אני כוח. כן, אז עכשיו שתיכנסו לערוץ הזה אתם תגלו. אוקיי, עכשיו נעשה X, לא בא לי. עכשיו בטל העלה, אני לא רוצה. כן. תיקח. הנה גם. בסדר. לא הבנתי את הבעיה. אם מישהו דרך להוריד את זה, כי תראו, אני עושה uninstall.
לא עושה כלום. תורן, מה זה עכשיו נכנסתי ליוטורן? טוב, לא משנה, עכשיו אתם בעצם עושים את זה, ואז אתם נכנסים לזה, ייתן לכם קישור לסרטון שאתם עשיתם, אז אתם מכניסים אותו לפה, קונטרול וי, אוקיי. טוב, שנייה. מה זה? לא, לא. טוב, אז לא משנה. עוד איך חופר לי פה? עוד איך חופר? איקס, לא הבנתי. אוקיי, אז לא משנה, אז הוא ייתן לכם אחר כך, אם אתם רוצים לשנות את השם, בהתחלה של שאתם יוצרים ג'ימייל, טוב שנייה ניכנס לזה. בהתחלה שאתם יוצרים אימייל, אז הוא נותן לכם, שנייה נעשה, ניכנס, שיט. אוקיי. שנייה. הנה. תראו מה עשיתי. אחרי שאתם נכנסים לזה שלכם, ואז אתם לא רוצים יותר את זה. עושים נעל. אוקיי, עכשיו אתם נכנסים לזה. נכנסים לכם. פה אתם בוחרים איזה תמונה אתם רוצים. ואת השם הנה, פה, זה השם. עכשיו אני סתם מחרבש, אין לי כוח, וזה צור. ותראו עכשיו איך קוראים. צור. יאללה, עכשיו זה יוצר, לוקח לזה קצת זמן. ותראו, זה אמור להשתנות. זה אמור בקיצור להשתנות. אז תודה, אם נהנתם ועזרתי לכם, אז לייק, תיתנו לייק ופרגנו בסאב, קומנט ויאללה ביי.